אוקיי, עכשיו סטטוסקופ. זה של הפוליטיקאים שלנו, יש דפי פייסבוק, חלקם אפילו ממש אהודים ומצליחים, זה לא חדש. אבל מה שכן חדש הוא העובדה שלא מעט מהם משקיעים בפרסום בפייסבוק כסף, ממש בשטרות, כזה שיוצא מהתקציב לשמירה על קשר עם הציבור. אז כמה זה רווח והאם זה בכלל אפקטיבי? הנה הכתבה שהכנתי יחד עם איצי כהן. לממן לייקים בפייסבוק סוג של עצלות? אני לא חושב שזה סוג של עצלות, זה סוג של נראות. שנתיים בתוך הכנסת ה-19, ואפשר כבר לומר, לא לכל חברי הכנסת קל להפיץ תכנים, בטח שלא לחשוף אותם לגולשים ברשתות החברתיות. אפשר גם לקנות פוסטר באיילון או מודעה בעיתון. לא כולם כמו נפתלי בנט ויאיר לפיד שכותבים שבוע טוב או 3-2-1 אחרי החגים. מה זה, מי אתה? אני המצפון שלך, נדב. אתה נראה כמו נפתלי בנט. לא, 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 אתה פשוט לא יודע איך המצפון שלך נראה. אז לכן המוח שלך נתן לי מראה של דמות מאוד יפה בעיניך. מה יוצא לך מכל הצילומים האלה? מה אתה עושה עם זה? זאת אומרת, מה בדיוק עושים עם זה? צילמת, אוקיי, אז מה קורה עכשיו? What happens now? כן, לא לכולם יש את התואר ראש ממשלה לפני התואר חבר כנסת. אולי זוהי הסיבה שאפילו החוק מאפשר להשתמש בתקציב השמירה על קשר עם הציבור בכדי לבנות ולתחזק אתר אינטרנט. אז הנה חלק מהנתונים של שנת 2013 שכבר פורסמו לציבור. חברת הכנסת מרב מיכאלי הוציאה למעלה מ-27,000 שקלים בתחזוק אתר אינטרנט ורשתות חברתיות. יריב לוין מעל 23,000, שלי יחימוביץ' 19,000. והם לא היחידים, לא מעט מחברי הכנסת משקיעים כסף בתפעול אינטרנטי, במה שבעבר היה מושקע בשליחת מכתבים ומברקים. משקיעים כסף בקידום הדף? לפעמים תלוי, אם יש נגיד איזה מסר שאנחנו רוצים להעביר, או הודעה ספציפית, אז כן, אבל באופן קבוע לא. כן, המילה תחזוק יכולה להתפרש בכמה אופנים במקרה הזה. לא תמיד מדובר רק בכתיבת סטטוסים או מענה לגולשים. לפעמים חברי הכנסת פשוט מתחזקים את הפייסבוק שלהם באמצעות כסף. המילה ספונסרד היא הסימן שפייסבוק מציף לגולה שנתקע לפתע בפרסום ממומן של הפוליטיקאי. הרבה מהם, כמעט כולם, משתמשים במימון, זאת אומרת, אני לא יודעת אם הם קונים לייקים, אבל הם בהחלט דוחפים את הפוסטים שלהם קדימה באמצעות סטטוסים ממומנים. ואגב, סיפור משעשע, ח"כים דתיים, לפעמים המימון לא מבחין בשישי לשבת, ואז ביום שבת, בזמן שאנחנו החילונים גולשים, אתה יכול פתאום לראות סטטוס צף של חבר כנסת שאתה יודע שהוא שומר שבת. התופעה הזו, צריך לומר כבר עכשיו, היא לא פסולה, אבל לא בטוח שהיא בכלל אפקטיבית. וייתכן שגם חברי הכנסת מתחילים להבין את המשוואה הפשוטה הבאה. אני לא יכול להגיד לך בוודאות שבתקופה שהשקענו כסף, אז היה יותר תגובות, לא, אני חושב שתוכן מנצח כסף. אבל חשוב להדגיש שיש כאן בעיה אמיתית. בעידן שבו דף הפייסבוק של הפוליטיקאי הוא סוג של תעודת זהות, לחברי הכנסת הפחות מוכרים במשכן, קשה יותר לצבור אוהדים. אפילו אם הם או הן יושבי או יושבות ראש ועדות. משקיעים כסף בקידום של, של הדף? כן, בטח. ואפשר לשאול, כאילו, מה המטרה של זה בעצם? מה המטרה של הקידום? של ההשקעה של הכסף, למה את צריכה להשקיע כסף? פשוט זה חשף לא עוד קהל היעד, פשוט לא תמיד המסר שלנו מגיע דרך חמצי התקשורת, כי לא תמיד העבודה שלנו מספיק מעניינת, ולא תמיד הליזה נכתבת מספיק בתקשורת. אז כדי לא תיצור חשיפה יותר גדולה והיכרות של אנשים איתה, אז אנחנו כן משלמים על הפוסטים ומכוונים אותם לקהל היעד. רואים גידול בכניסות לדף? משמעותית. בגדול העלויות? כמה אלפי שקלים. יאיר פז שימש בעברו הלא רחוק כיועץ תקשורת לשר הפנים גדעון סער. כיום הוא משדרג את דף הפייסבוק של חברת הכנסת עדי קול מיש עתיד. זאת מדיה מהירה, צריך לגעת באנשים, אנשים רואים את הפוסט שלך, הם נשים גם תמונה או קישור לכתבה. יועץ תקשורת טוב צריך לחשוב מחוץ לקופסה, לעזור לחק שלו או לפוליטיקאי שלו לחשוב מחוץ לקופסה, להעביר רעיון טוב והלייקים ירוצו. ובקיצור, גם כאן מסתבר שכסף הוא לא חזות הכל. אם כבר מתפעלים דף פייסבוק, עדיף לא לברוח לדרך הקלה. כל חבר כנסת רציני שאני רואה ועוקבת אחרי מה שהם עושים מאחורי הקלעים,
בעצם מנסה להחזיק קבוצת פעילים שתפיץ את הסטטוסים שלו, תעשה מה שנקרא שר, תתווכח בשמו עם גורמים אחרים, תנהל את השיח בשמו, וכמה שיותר פעילים שם, ככה הוא חושב שהוא יוכל להשיג תהודה רבה יותר. מספר הלייקים הוא אולי חשוב, אבל עדיף שהקבוצה המנויה לדף תהיה קטנה ואיכותית, מאשר גדולה ואדישה.